יש קשר הדוק, ממש הדוק, בין שבעה באדר, יום פטירת ולידת משה רבנו, לבין תפקידם של החיילים. תגידו, חיילים, משה רבנו, מה הקשר? משה זה תורה, משה... תפילה אולי, תקטו תפילות, כן, אבל משה הוא גם איש מלחמה. משה הוא זה שהנהיג את המלחמה גם באמלק בתחילת ה-40 שנה, במדיין, בסוף ה-40 שנה, בסיחון ואוג. הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה חלק, הביצוע המלחמה הזאת זה חלק מתפקידך בחיים. כן, משה הוא איש מלחמה וגם יהושע, זה שקיבל תורה ממשה שקיבל מסיני, יהושע, מנהיג הדור, מנהיג התורה, הוא גם באותה גבורה, וגם עוד אנשים רוחניים מאוד, כמו דוד המלך, כותב התהילים, הוא נלחם למען עם ישראל, ממנו לומדים את, את ההלכות החשובות של לוחמים. כן, גם רבי עקיבא. רבי עקיבא הוא זה שמוסר תורה שבעל פה. הוא, ברמב״ם כתוב עליו, שהוא הנושא כליו של בר הכוכבא, זה הלוחם למען חירות ישראל. אנחנו רואים פה שורה של אנשים שהם היו ממשיכים אולי. למה שעשה אברהם, למה שעשה יעקב, אבל אנחנו מתמקדים במשה, משה הגדול מכולם, משה רבנו, משה שמוסר את התורה, הוא זה שנלחם בעמלק, בחר לנו אנשים את צאי לכם בעמלק, הוא שולח את יהושע ללחם בעמלק, את פנחס, כן, הכהן, ילחם במדיין, והוא יחד עם עם ישראל נלחם בסיחון ואוג, המלאכים הגדולים. לומר לכם שהשליחות שלכם בצבא היא המשך לשליחות של אותם מאורות רוחניים גדולים. וזה בא ללמד גם שהעוצמה הזאת היא לא עוצמה שסותרת רוחניות, אלא שהיא מעצימה את הרוחניות. חזקו ואימצו ונצחו את כל אויבינו.